הצלחת במשימה חשובה. קבלו אותי היום, יש לי משימה טובה, תראו איך אני מנצח את כולם. בקלות קלות. עכשיו מי בא? אתה נגד הבייסבולים. סתם שנה. פספסת אותי. יזוז. התבקשתי לו, הלך הביתה מותי שלא בטות. ועכשיו אתה נגד פאפה? אני פאפה. למה אתה בכלל פאפה? פגעת בי. לך מפה, שנה מסתר. עכשיו אתה נגד פאניה. אז רגי. אני אתוודע. בוא, אני קופץ לך לראש. תפסתי אותה. עכשיו אנחנו יורים עליך. עכשיו אתה נגד סטייל. משהו הזוי. ועברת מהפנטת. לך מפה. עכשיו זה היה מזמן. לך מפה, יש תסכינה. הטפתי אתכם כרגיל, מה זה אתם קובלים? עכשיו אתה נגד כולם. תן לי את זה. אני מחכה. אני רוצה קנות. אבל אתה שזו. סמים קשים. ועכשיו, לך בדפנים גרון, מה זה? סיימת את המשימה. סיימת את המשימה.